sometimes I don't feel so safe because I know that even though it's a shelter, if a lot of rockets come on it, it could still break. החדשות הטובות זה שכנראה אויבינו הבינו שלא יוכלו לנו במלחמה קונבנציונלית, וגם הניסיונות שלהם בעשורים האחרונים להפעיל נגדנו טרור או להטיש אותנו ברקטות לא צלחו.